אמונות, שאם אתה נותן, אתה מקבל חזרה. נכון. זה דבר ידוע. כבר הרבה שנים על הרבה אנשים מאמינים בזה, וכנראה שזה נכון. מה האמת? כנראה שזה נכון. שחלק מקבלים, חלק לא. האמת היא שאין שום הוכחה שזה נכון. אין שום הוכחה. הדבר היחיד שכשאתה נותן למישהו כסף, הדבר היחיד שאתה יכול לדעת בוודאות זה שיש לך פחות. אנחנו בסיפוק. ולא יש יותר. נכון. אבל זה הכי אגואיסטי. זה מחויב. זה מצד השכל, אם אתה שואל את השכל, שכל, מה אתה אומר? אם אני אתן לו, יהיה לי יותר או פחות, יהיה לך פחות. כן. את השכל, אבל יש את האמונות האלו, והשאלה שלי בעצם, האם יש איזה שהן הוכחות, עובדות, שיש עניין של שכר ועונש? טוב, בוא נחשוב, בוא נדבר בלעניין, תקשיב, תראה. בגדול, אם אתה נותן למישהו כסף, יש לך פחות, אוקיי? אלא מה, שאם אתה נותן למישהו כסף, אז יש לך יותר משהו אחר. הרגשה טובה. הרגשה טובה, חוסר פחד לאבד כסף, יותר הנאה מהכסף שנשאר לך, כל מיני כאלה. אבל כסף יש לך פחות. אוקיי. אבל זה לא מחויב, כי יכול להיות שאם אתה תיתן למישהו כסף, ואז אתה תקבל מצב רוח, אז אולי זה ייתן לך יותר כסף, כי יש לך מצב רוח. בעקיפין כזה. לא, לא בעקיפין כזה, תסתכל עוד פעם. אם אתה נותן... מה? לא, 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 זה יכול להיות. זה היה בהקשר לפייסבוק. אוקיי, זה יכול להיות בעיקרון שאתה תיתן למישהו כסף, ואז מה שזה ייתן לך, זה ייתן לך בעצם להבין שאתה לא כל כך רוצה כסף. כי אם היית מאוד רוצה כסף, לא היית נותן לו כסף, נכון? תראה, מי אף פעם לא ייתן צדקה? מי לא ייתן צדקה? מי שחייב כל שקל. למה קמצן? אם בן אדם נגיד חולה במחלה סופנית ועכשיו יש לו ניתוח וניתוח עולה מיליון והוא חוסך שקל לשקל ובא אני ומבקש ממנו שקל את הדקה, הוא ייתן לו? אולי כן, אם הוא יחשוב שאני אתן לו שקל, אני אקבל שני שקל מ... איך את קבל שני שקל? הוא עכשיו צריך לעשות ניתוח ביום ראשון, הוא צריך כסף. מה, מי שני שקל? אני אחכה עד יום ראשון. לא, אולי זה יעבוד אותו 5 דקות. אולי לא, אבל כנראה שלא. אוקיי, בכל מקרה שאני מנסה להגיד, מי לא ייתן כסף? מי שחייב את הכסף, לא ייתן אותו. אוקיי, עכשיו, ברגע שאתה נותן את הכסף, אתה בעצם משדר למוח שלך, אני לא חייב את הכסף, אני לא מפחד לאבד את הכסף. אוקיי, אבל המשפט שאמרת... ואז כשאתה משדר לעצמך, אני לא חייב לאבד את הכסף, יכול להיות שזה יגרום לכך שפתאום כשתעבוד, אתה תעבוד יותר רגוע, אתה תהיה יותר נינוח, ואז אולי אתה תרוויח יותר כסף. בדיוק הפוך, כי בגלל שאתה לא חייב את הכסף, אז אתה תרוויח יותר. אתה הבנת? הבנתי. מה שאתה אומר למעשה זה אין השגחה, אין מציאות שיש לה תודעה מסוימת ואתה קובע. אתה כאילו, אתה משפיע על עצמך, אתה... אני לא אמרתי שאתה קובע. אני אמרתי שכשאתה נותן צדקה יש לך פחות כסף. זה מה שאמרתי. זה נכון. אבל נוסיף שייתכן ואחרי זה תרגיש יותר טוב, תעבוד יותר טוב, רגוע. ואז אולי יבוא לך כסף. אולי, יבוא. לא בהכרח. אין משהו מיסטי. האם התשובה, זהו, השאלה באמת אם יש איזשהו דבר שאתה לא יודע אותו. יכול להיות, אבל עובדתית ראית שזה עובד. נגיד שאין לך כן, יש, אבל זה לא, אבל במבחן התוצאה, זה לא עובד. נגיד שאין לך כן, יש, במבחן התוצאה זה עובד. יש בפועל, ביום יום זה עובד, רואים שזה עובד. מישהו שנותן מניע לו יותר? יש אומרים סיפורים. כן, אני תרמתי ו... אז תגיד לו, אז תתרום לי עוד קצת. בוא, הנה, אתה נכון, זה תתרום לי. זה לא תתרום לי, זה עסקה. אני אתן שקל כדי שאני אקבל 2. עכשיו, בנוסף לכל זה, גם איך שהוא אומר לך, גם יכול להיות שאותה קרמה בודקת ואומרת, בוא נבדוק האם הוא ייתן מלב טוב, לא ייתן בשביל שהוא רוצה לקבל, כי אחרת מה הוא עושה? זה כמו, קניתי בשקל, אני מוכר ב2 שקל, למה צריך לך על זה פס? יכול להיות, אבל מה האמת? אתה, לפי דעתך, אין דבר כזה תודעה... אל תבנה על זה. לא, בסדר, אני... עוד פעם, אתה יכול לבנות על זה, לא, תקשיב. אתה יכול לבנות על זה בנושאים אחרים, אבל לא בנושא של לתת צדקה. כי צדקה, כי לתת צדקה זה משהו שהוא פיזי, שהוא מוחשי. אוקיי.
כן, באיזה נושאים כן אני יכול לבנות על תודעה שישנה, לא יודע, במציאות או משהו כזה? מה התכוונת בזה לא לבנות? על זה אל תבנה. אני אומר שיש, אתה צריך להפריד. אני כן אומר, כי תראה, אפשר לקחת את החיים פה ולקחת את מערכת החוקים ולהגיד שזה כאילו תודעה שבודק את החוקים. אבל החוקי הפיזיקה לא באמת משתנים. חוקי הפיזיקה לא באמת משתנים בצורה קרמטית או משהו כזה. אוקיי. יש משפט לרבי נחמן שאומר שאם יש אחדות בין הצדיקים, מה אפשר על ידי זה? בואו נחפש לכם את זה שנייה. אחדות. בעיקרון, מעלת הצדקה על פי רבי נחמן, הדבר הכי טוב שיוצא לך מזה שאתה נותן למישהו כסף, זה שאתה גורם למוח שלך להבין שאתה לא חייב כסף. הבנת מה אמרתי? כן, אבל המוח שלי אומר שאני חייב כסף ולא מעט. למה? שאתה נותן לדעת, מרגיש עשיר? זה כאילו פסיכולוגי נקרא לזה ככה, במונח פשוט. תקשיב. בוא נראה את זה. ליקוטי מורן חלק א', תורה ר' נ' ב'. כשיש אחדות בין הצדיקים, אין הצדקה מזקת. מה זאת אומרת אחדות בין הצדיקים? לא יודע, אבל הוא אומר, אם יש אחדות בין הצדיקים, אז הצדקה לא מזיקה. למה? כי על פי הטבע, כשנותנים צדקה, נחסר מאיתו מה שנתן. פי הטבע נתת, יש לך פחות. אבל על ידי האחדות שבין הצדיקים, יוכל לתת צדקה ולא יחסר כלל. וכן על ידי זה יכולים שיהיה לאדם מסירות נפש באמת, ואף על פי כן לא יזיק לו וישאר בחיים. אתה יכול למות ולהישאר חי. נגיד, אתה מבין? זה אומר שהוא יכול גם לתת ותמיד יהיה לו. זה אמור צדקה עצמי מוות. זה כן, אמורים קוראים כבר רוצים כמה שקלים. אני אמשיך לשאול, כי בקטע הזה... זה לשמוע, לא לשמוע. בקטע הזה... מה אתה רוצה, שומרים? מה אתה מחפש פה בסיפור? אתה רוצה דרך כלל להתעשר? השקעה, לא יודע. יש משפט שאומר, מי שרואה שמזונותיו מתמעטים, ייתן מהם צדקה. אם אתה רואה שיש לך פחות פחות כסף, קח את הכסף שיש לך ותן ממנו חלק לצדקה. זה כתוב, אז מה? זה נכון? לא, לא בטוח. אתה רוצה את האמת? משתדל מאוד. זה נכון. איך אתה יודע? אבל זה יעבוד לך רק אם תבין מה אתה עושה. אם אתה תיתן צדקה סתם, זה לא יעבוד. מה זה להבין מה אתה עושה? אם אתה תיתן צדקה מתוך מקום שאתה מנסה להגיד לעצמך, אני נותן את הכסף הזה כדי... להוכיח לעצמי שאני יכול להסתדר בלי כסף, אז במילה, כשתיתן יותר כסף, אתה בעצם עוזר לעצמך להבין שאתה לא צריך את הכסף, אז אתה כאילו נפטר מהתלות בכסף, אז בעצם יש לך יותר. כאילו יש לי יותר, יש לי פחות, אין הצדקה מזיק במקרה הזה אולי. כן. משהו כזה. אוקיי, אני אשאל משהו שקשור לזה. רבי נחמן אומר, יש סיפור שהנושא הזה של, לא יודע אם זה הקבצנים, שהוא לא רצה להסביר למה זה שרוצח, הוא עושה טובה לעולם, זה דבר טוב או משהו כזה. נכון, נכון. הוא לא רצה להסביר את זה, נכון? עדיף שלא להסביר את זה. עדיף, כן. למה היה נשמע? אוקיי, כן, מישהו שהורג אנשים, זה הגדולה שלו, זה... רבי נחמן אמר שהייתה קאט, הייתה קבוצה שחשבה שהתכלית בחיים זה להרוג כמה שיותר אנשים. כאילו שאלו אותו מה מטרת החיים, להרוג כמה שיותר אנשים. זה המטרה. רבי נחמן אמר שזה עליהם בזה, זה היגיון, אבל הוא לא יסביר את ההיגיון כי הוא לא רוצה שיחשבו שזה באמת האמת. אוקיי, אבל זה הבדל בין, כאילו היגיון זה בסדר, אפשר למצוא בהרבה דברים היגיון שזה... זה מה שהוא אמר, הוא אמר אבל שהוא לא רוצה להסביר את זה. טוב, אוקיי, תמשיך. אוקיי, הוא לא רוצה להסביר את זה כי כנראה הוא יודע... שאנשים יכולים להאמין בזה, מה? לא, אבל יכול להיות שהמציאות היא כזו שאחד הורג ואנחנו לא מבינים למה הוא רוצח, למה הוא משתולל. כן. אבל מצד שני, העולם כולו טוב והמציאות היא טובה. נו. ואנחנו לא מבינים את זה. זאת אומרת, יש פה איזה משהו מיסטי. מה? יש פה איזה משהו... אתה מנסה להבין למה רבי נחמן לא רוצה להסביר? כי הוא לא רוצה שהתלמידים שלו יחשבו שזה טוב לרצוח, זה הכל.
לא, מצד שני, כתוב, אמרו, לא יודע באיזשהו מקום, שהמציאות זה דבר טוב, רק שאנחנו לא מבינים למה זה טוב, למה זה טוב. נניח. משהו כזה. אז, זאת אומרת, אם מישהו רוצה, וזה דבר טוב, שאנחנו רק לא מבינים את זה, זה אומר שאנחנו לא מבינים מה קורה במציאות, ויש פה, ברגע שאני לא מבין משהו, אז אני אומר, זה מיסטי, זה, אני לא יודע להסביר, זה מיסטי בשבילי. איך זה קשור להצדקה? אותו דבר. כתוב באיזשהו מקום, תיתן, תקבל. אולי אני לא מצליח להבין את זה, ובאמת יש איזושהי תודעה שאומרת, טוב, קיבלתי. לא, אבל יש הבדל. כשאומרים לך מציאות טובה, אתה רק לא מבין את זה, אתה גם לא מצפה להבין את זה, כי אתה לא מבין את זה. אבל שאומרים לך... מצפה להבין, מה זה? כן, אבל, אתה, אבל זה שאתה לא מבין את זה, זה לא אומר כלום, כי אמרו לך שאתה לא מבין את זה. אבל אתה מצפה לקבל את הכסף פה, נכון? אתה לא מצפה לקבל את הכסף בלי להבין, לא מצפה לקבל את הכסף בלי להבין. אם זה משהו מיסטי כזה, אז אוקיי, אבל אם זה באמת היה עובד, לא הייתה שאלה מלכתחילה, נכון? אני לא נתתי הרבה צדקה, כך שאני לא יודע על עצמי אם זה עובד. זה בדרך כלל הפוך, בדרך כלל הפוך. אם יש לך הרבה כסף, אז אולי אתה נותן צדקה, אבל מישהו שנותן הרבה צדקה בגלל זה יש לו הרבה כסף, ראית משהו כזה? מה ההגדרה של נתינת צדקה? מה זה צדקה? מי הכי מאמין בצדקה? נניח, הדתיים, נכון? הדתיים יש להם הכי הרבה כסף, לא? אולי הם נותנים צדקה, אבל לא מהכסף שלהם, גם זה יכול להיות. לא מהכסף שהם עבדו עליו. 51%. זאת אומרת, אי אפשר פה להגיד זה מיסטי או לא מיסטי, זה התוצאה הסופית. זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת אם תקבל או לא תקבל, אלא... למה לא, למה לא? בפועל זה לא עובד. בפועל זה לא עובד, אתה ראית שזה עובד? אתה ראית שזה עובד? ראית שאם אתה נותן צדקה יש לך יותר? לא ראיתי שזה, אני אישית מה ש... איך יכול להיות שבן אדם ייתן צדקה ויהיה לו יותר? אם הוא נותן צדקה, יכול להיות שהוא פתאום מאמין שהוא צריך שיהיה לו יותר, אז נגיד שהוא הולך לסגור איזו עסקה, אז הוא מאמין שהוא יצליח, כי הוא אמור להיות לו יותר. ואז הוא סוגר עסקה, הוא אומר, אתה רואה, זה בזכות הצדקה שנתתי. אבל אם אומרים לו, מי שאוכל מלפפון, יהיה לו יותר כסף. אז גם כשהוא הולך לעסקה, והוא היה מאמין בזה, שהוא הולך לעסקה, אם אכלתי מלפפון, צריך שיהיה יותר כסף. אז בואו נתנהג יותר בהתאם כדי שיהיה יותר כסף. אז זה גם היה לו יותר כסף באותו מידה, אבל זה לא קשור להצדקה בכלל, זה קשור בגלל שחשבת שיהיה לך יותר. יש פה בעיה. אבל אם אתה תעשה בדיוק את אותן פעולות, לא יהיה לך יותר כסף, למה שיהיה לך יותר כסף? אני שואל אם יש איזה משהו שאומר לך... כן, אז תמשיך. כתוב בתורה שם, ובחנו נינה בזאת. זאת אומרת, תנו תרומה, וזה הדבר היחיד שכתוב, תעשו את זה, תבחנו אותי. נו, אז תבחן. אז הוא בחנתי. ומה אתה? מחכן תוצאות. אוקיי. מחכן תוצאות. זה אוקיי, אז תבדוק. אבל אמרו, סליחה, עבדו בתורה, תבחנו לי במעשר. תרומה או משהו. לא, לא, מעשר. מעשר, זה לא זוכר. שאתה 10%? 10%, קבוע. ולא בשביל שאתה רוצה לקבל, בשביל שאתה רוצה לתת. אתה רוצה שזה שאתה מקבל? לא, לא כתוב בשביל מה, לא כתוב בשביל מה.